אימון כוח מחולק לשני חלקים. כל חלק, 5 תרגילים. כל תרגיל עושים 10 חזרות. העבודה כמה שיותר מהר, אין עצירה בין תרגיל לתרגיל. עוברים מאחד לאחד לאחד, לסיים 3 פעמים את כל 5, ואז עוברים לחלק השני. תרגיל ראשון, הליכה דוב, מצד לצד, 5 לכל כיוון. תרגיל שני, סקווט סגור, סקווט פתוח, יורדים, לפתוח, זה 1. 10 כאלה, כמה שיותר מהר. תרגיל שלישי, עולה. גוף ישר, לעלות, לרדת, 10 פעמים. תרגיל רביעי, שכיבות צמיחה, יעלום. עיניים צמודות. רנת. תרגיל חמישי, רגליים צמודות, קפיצות מצד לצד, 10 סך הכל. חלק שני, תרגיל ראשון. על הידיים, על העקבים והליכה. בסיבוב. 5. לצד אחד, 5, לצד שני. רגיל שני, לנג' מצד לצד בקפיצה. לרדת, להחליף, 5 כל צד. רגיל שלישי, על הגב עדיין מצדים רגליים למעלה, וישרים, רגליים מצד לצד, 5 לכל כיוון. תרגיל רביעי, על הידיים, שכיבות צמיחה, יורדים, ברך למרפק, יורדים, ברך למרפק, 5 לכל צד. תרגיל חמישי, לשבת נמוך, לעשות את האצבעות, קפיצות מצד לצד, 5 לכל צד.